טוב, אז מוכחבים, ואם רציתי יודע לכם שצריך להחליף את האינטרו בחינם בשבוע בהקרלה, כי פשוט אני לא יכול להכין 50 ילדים אינטרו בבת אחת. אז החלטתי לעשות הגרלה, שתי אנשים יוכלו לזכות באינטרו, כאילו כל ילד יקבל אינטרו, שתי אנשים יזכו, ואתם נכנסים לטופס את הקישור שלו למטה, בדיסקריפשן, ואתם פשוט נכנסים לקישור, ממלאים שם את הכל, את השם של הערוץ, זה היה השם שבאינטרו, את הסקייפ ואת המספר שאתם בוחרים מאחד עד 100 או 150, אני לא זוכר כל כך. אתם עושים את הטופס ממלאים ואז אני אצלם את הכל באתר רנדומלי, ומי שיזכה אני אקבל את האינטרו. אני מדבר איתו בסקייפ אחרי זה ואני